עבירות מין נוספות. השופטים הוסיפו בהכרעה שאף לא צדיק אחד נמצא בסדום. נמצאת איתנו יעל שרר, מנהלת הלובי למלחמה באלימות מינית. שלום, שלום יעל. ערב טוב. אפשר לנשום, קודם כל בואו לא נשכח שהחדרים האקוטיים קמו גם בעקבות אותו אונס נורא ב-2020. החדרים האקוטיים היו כבר בתהליך הקמה. באילת זה בהחלט זירז את הפתיחה שהייתה כבר מתוכננת. אבל אין ספק שהתיק הזה ממש ממחיש מה החשיבות של ראיות פורנזיות ומה החשיבות של לקחת ערכות אונס. יש לנו כאן בחורה אמיצה ביותר שהייתה במצב נורא בתוך החדר הזה במלון, והיא לא ידעה לומר בסיטואציה הזאת מי מבין כל הנוכחים, והיו באמת עשרות לצערנו, היו המבצעים, וכאן יכולנו בעזרת דגימת DNA להגיד מי בוודאות הוא זה שביצע את המעשה. הם האנשים שכן, לצערנו לא הוא, אלא הם היו האנסים, וההרשעה הזאת היא מאוד חשובה, גם במובן הזה, וגם במובן של הסטנדרט שהציב פה בית המשפט. את באופן מפליא, אני עוקבת הרבה אחרייך, כאילו, אחרי הפעילות שלך, וזה לא מפליא, כי אני מאוד אוהבת אותך, אבל באופן מפליא, מה שאני רוצה להגיד, את עובדת מאוד בצמוד, ובעבודה ממש טובה עם הממשלה הנוכחית, במיוחד עם יריב לוין ושמחה רוטמן. זה נכון. את רוצה שאני אגיד על זה עוד משהו? כן, בטח. תראי, אני חושבת שאלימות מינית היא לא עניין מפלגתי. הלובי למלחמה באלימות מינית הוא ארגון פוליטי למהדרין, אני עוסקת בקידום מדיניות, אנחנו לא מסתירים, לא מסתירות את זה, וככל שיש אלימות מינית אנחנו נעבוד עם הממשלה שיש, כל ממשלה שיש. וכן, יו"ר ועדת חוקה ושר המשפטים הם אנשי מפתח ואנחנו נעבוד איתם. והם מקשיבים? כן, לשמחתי הרבה גם עובדים איתנו, עונים לטלפונים, עבדנו בשיתוף פעולה, השגנו הישגים, אנחנו עוד נשיג. ואני חושבת שזה מאוד חשוב להסתכל נכוחה על המצב ולראות שאלימות מינית היא לא סוגיה של ימין ושמאל. היא לא, והיא גם תמשיך לא להיות. את חושבת שהתקדמנו מעט מאז בשנים האחרונות, גם בהתייחסות ובתפיסה? בקצרה? כן, אני חושבת שכן. אני חושבת שכן, יש הכרה גם בכנסת, שזה לא שייך למפלגות מסוימות, ולא לחברי כנסת ספציפיים, ושזה גם עניין לחברי כנסת שהם גברים, מה שפעם מאוד מדרו את זה לנשים. ואנחנו בארגון נמשיך לעבוד עם כל מי שירצה לעבוד איתנו. יעל שרר, ישר כוח כל מה שאת עושה. תודה. תודה רבה לך, כאישה, לאישה. תודה רבה לך. תודה. תודה. את הסיפור הבא...